אנחנו בליכוד לא מעוניינים שתקום בארץ ישראל שום מדינה נוספת. מי זה אנחנו? ראש הממשלה שלך אומר שכן. למעט מדינה אחת שנקראת מדינת ישראל, נקודה. אבל ראש הממשלה שלך אומר שכן, מיקי. לא, לא, כי גם את כמה שאני זוכר... לא, אני בכלל לא מופתעת, אני רק חושבת על... את רוצה שאני אנקוב את חברי הכנסת אחד אחד ונבדוק את צחי הנגבי שהיה בקדימה וסייע... צחי הנגבי אומר לך שני מדינות לשתי ערים? וסייע למצוא פתרון. חד משמעית לא. אוקיי, בסדר. חד משמעית לא. הדעות שלנו ברורות.